ניסיון יש לכם, כבר לקחתם משכנתה. אבל עבר זמן ודברים השתנו מאז. שווה ללמוד מה השתנה וגם לרענן את הזיכרון אם צריך. משכנתה מורכבת משני תשלומים, מסכום הלוואה המקורי, כלומר הקרן, ומהריבית על הקרן. משכנתה טובה היא משכנתה שמתאימה לכל אדם באופן אישי, לפי הצרכים ולפי היכולות שלו. כל מסלול משכנתה מתאפיין בכמה פרמטרים. נראה מורכב? עוד רגע זה יהיה יותר ברור. בואו נדבר על כמה פרמטרים מרכזיים. אחד, הבחירה אם להצמיד את ההלוואה למדד או לא, משפיעה על יתרת ההלוואה ועל ההחזר החודשי. למה? כי 10 שקלים של היום זה לא 10 שקלים שלפני 20 שנה. מדד המחירים לצרכן עלה, ערך הכסף השתנה. ולכן, ייתכן שבעתיד ישתנה המדד וגם סכום ההלוואה. 2. התנהגות הריבית. יש הלוואה בריבית קבועה שנשארת כמו שהיא במשך כל שנות המשכנתה. ויש בריבית משתנה, למשל משתנה על בסיס הפריים ועוד. כשאתם בוחנים את כדאיות המחזור, חשוב שתיקחו בחשבון את הגבלת המיל המשכנתה. ולמה הכוונה? על פי הנחיית בנק ישראל, לפחות 2/3 מההלוואה חייבים להיות בריבית קבועה, או כזו שמשתנה לעתים רחוקות. השאר יכול להיות בריבית משתנה או קבועה לבחירתכם. במקרה של מחזור, המגבלה הזאת תחול רק על תוספת ההלוואה, ולא על הסכום המקורי. פרמטר נוסף הוא הפירעון המוקדם. בחלק מהמסלולים יש תחנות יציאה מוגדרות מראש. באותן תחנות תוכלו להחליף מסלול הלוואה או לפרוע אותה, כמעט ללא עלות. אם תרצו לעשות זאת לפני תחנות היציאה, העלויות משתנות. לכן, לפני שאתם בוחרים מסלולים, בדקו מראש מהן התחנות בכל מסלול. ודבר אחרון, אם מחזור יכול לעזור לכדור הארץ, אולי הוא יעזור גם לכם.